קלי פלאות. זאת אומרת, רבותיי, שכשאדם הולך בדרכי השם, האדם זוכה, הוא הולך, מה זה יאמרת? הפרשת, הבדלת, להיות לך לאלוקים, זהו, הוא קובע את חיי. הקדוש ברוך הוא מלמעלה, מצביע עליך ואומר, הוא קובע את כל הכללים של העולם הזה. זאת אומרת ככה, אדם מבטל את רצונו לפני רצון השם, השם מבטל את רצון כל העולם, את כל רצונו כל העולם מפני רצונו של אותו האיש. המעלה של התשובה של האדם, מה זה תשובה? תשובה זה במעשה לוותר. לוותר, הרי מה זה תשובה? תשובה זה לא עכשיו לבוא ולהקות על חטא ולהישאר בזה, זה טובל ושרץ בידו. זה לעזוב, יעזוב רשע דרכו. לעזוב את הדרך הישנה ולהתחיל בדרך חדשה. לעזוב פירושו של דבר, לעזוב הרגלים, לעזוב דברים שאני מאוד אוהב אותם, מאוד מחובר אליהם, להתרגל למשהו חדש, זה עבודה קשה מאוד. חז"ל אומרים שצדיק, הקדוש ברוך הוא גוזר גזירה והוא מקיימה. איך כתוב שמה? הגמרא אומרת על הפסוק, אלוהים מושל באדם וצדיק מושל יראת אלוהים. זאת אומרת, אלוקים מושל באדם. מי מושל על האדם? אלוקים. ומי מושל כביכול באלוקים, פחד להגיד את זה, צדיק מושל יראת אלוקים. שהקדוש ברוך הוא גוזר גזירה, הוא מבטלה. הוא גוזר גזירה והקדוש ברוך הוא מקיימה. ביטלת את הרצון שלך. זכית שהקדוש ברוך הוא לוקח את הרצון שלך ומשתמש בו למה שאתה רוצה.